היום הזה חזרנו, מחר יערך מרוץ בשביל הבנים הדרוזים. המרוץ הזה נערך מדי שנה לזכר אחינו, החללים הדרוזים, ואנחנו אומרים לילה טוב לשכיב שנאן. שלום לך, שכיב. שלום אמיר, שלום לכל הצופים. שכיב, האירוע הזה, מרוץ בשביל הבנים הדרוזים, מקבל עבורך משמעות אחרת השנה. אנחנו חודשיים אחרי הפיגוע בהר הבית, בו נרצח בנך קמיל. קודם כל, מה שלומך? מה שלום המשפחה? ברוך השם, זה לא קל. אנחנו עברנו חודשיים מאוד קשים, במיוחד שהיום זה מלאו לו חודשיים, ומחר היו אמורים להיות האירוסין שלו, ולפני, ב-29 לאוגוסט, לפני כמה ימים היה יום ההולדת ה-23, אז כל האירועים עדיין מחברים אותך לאבל ברמות שאתה לא מתאר. כן, ובכל זאת אתה מוצא את עצמך, שכיב, בחודשיים האלה, לומד הרבה דברים שלא ידעת, שלא נחשפת אליהם בחברה הישראלית, נכון? אני הכרתי את החברה הישראלית ואהבתי את השותפות הקיומית שלי איתה. אני כל חיי חייתי עם יהודים מאז השירות הצבאי ועד היום, כולל הלימודים באוניברסיטה והעבודה וכל התפקידים שעברתי בחיים, כל חיי חייתי עם יהודים, אבל בחודשיים האלה נחשפתי לעם היהודי במלוא תפארתו וחינו. נחשפתי לעם האוהב, לעם המחבק, לעם הכואב את הכאב שלי ושל משפחת סיטאווי במגר. אנחנו פשוט עמדנו בפני אנשים מדהימים שאנחנו לא מכירים, שהגיעו, עמדו מולנו בבית העם, הזילו דמעה, השתתפו בצערנו והלכו. אני אמרתי לנשיא המדינה, כשבא לבקר אותי ולנחם אותי, אמרתי לו, עד עכשיו אני אהבתי את עם ישראל, היום אני מת עליו. כן, מת על עם ישראל, אתה אומר. שכיב, מה יהיה מחר באירוע, במרוץ? ספר לנו. האירוע הזה זה אירוע, זה השנה הרביעית שמגיעים אנשים מכל רחבי הארץ ועושים מסלולים שמזניקים אותם מנקודת המפגש, ובסוף האירוע נפגשים ומקיימים איזה מסיבת נאומים קצרה להודות לאנשים שהשתתפו והכל, אבל המטרה היא הרבה יותר נעלה מהמרוץ או מההליכה של משפחה כזו או אחרת. זה מפגש של אחדות, מפגש של אחווה, מפגש של שותפות, מפגש של אהבה, מפגש של קירוב לבבות, למרות שבימים האלה אנחנו בעידה חווים דבר לא פשוט בכפר ינוח, כן. שמדברים על הריסת בתיהם של שני חיילים משוחררים דרוזים, וזה דבר שמבעיר אש לא פשוטה, אבל אנחנו מפרידים הפרדה מוחלטת בין השותפות הקיומית שלנו, שמדינת ישראל היא מדינתנו והיא יקרה לנו, לבין המאבק על זכויותינו. נבדיל את שני הדברים בהבדלה מוחלטת. מחר נקדיש אותו לשותפות ונמשיך את המאבק על הזכויות, כאילו השותפות היא הבסיס שעליו המאבק הזה קיים. כן, היה חשוב ומרגש לשמוע את הדברים האלה. שכיב שנאן, אני מודה לך מאוד על הדברים, אדוני. תודה רבה לך. לילה טוב לך ולכל הצופים.